שפרץ הולך לתת לנו טיפים בשירה. זה לא נורמלי. אוהד, ראה את משה, אני אפסיק לדבר. אני אדום. נכנסתי בדלת, התבאסתם? אוהד באותו זמן חטף דום לב ומת. הוא לא קשור לעולם שלי, הוא לא בא מאיפה שאני באתי. אתם אז תאהבו אותו. כן. מי אמר שהם יבינו בכלל מה שאנחנו מנסים להעביר? שיהיה בהצלחה. בחיים לא קרה לי את הכל בכזאת. זה משהו שלא יכול לקרות בשידורים חיים. מאוד אכזבתם אותי היום. הצמד החדש, עידו ועטרה. יש ביניכם ניצות. אין, אתם תהיו זוג בסוף. נראה לי גם, יש ביניהם משהו. אני לא פוסלת כלום. יכול להיות מפתח לגן עדן.